David is the first. It's אומרת שם, שאל אותה, אז הנה בוא תיתן לי את החיבור, אני אעבור למצלמה, וואי יש כבר... כדי שלא תסתכל ממשיך. לדבר עם האנשים שנכנסים? Wonderful setup. הכל יהיה למעלה? לך תעמוד שם שנייה. אוקיי, אני חושב שישמעו. תשמעו מה שגפני. שלום לכולם, לכל מי שנמצאים פה בבית הכנסת ולכל מי שצופים ומקשיבים למגילה. המן הרשע מדבר על כך שהעם היהודי הוא מפורד ומפוזר, והשנה באמת אין לנו אפשרות להתכנס כולם ביחד פיזית, אבל אנחנו מאוחדים בלב ומאוחדים יחד בשמיעת המגילה, כל מצוות החג, מגילה, הסיפור המשותף שלנו, קריאת מגילה, משלוח מנות, חיזוק הקשר בין העם, מתנות לאביונים, דאגה לכל מי שזקוק, וכמובן משתה, גם לא לשכוח לשמוח, כל אלה באים לחזק את כולנו בתקופה הזאת. וגם כשאנחנו אולי פיזית במקומות שונים, אנחנו נמצאים יחד ומחזקים אחד את השני. מה קורה במצב של אזעקה? אנחנו נתחיל עוד מעט קריאת מגילה, וכאשר יש אזעקה, אנחנו נפסיק את הקריאה, אנחנו ניכנס למקלטים, ואנחנו נחכה עד להודעה מפיקוד העורף, ולאחר מכן אנחנו נצא ונמשיך את קריאת המגילה. אז תשאירו את הזום פתוח, אנחנו נלך למקלטים אם תהיה אזעקה, ואז לאחר מכן אנחנו נחזור. מתנות לאביונים אפשר לשלוח לרב דוד בבית עד השעה 10, ואז זה יחולק עד 10 בבוקר, ואז זה יחולק למי שצריך. המספר של דוד נמצא, ואני רק אחזור עליו, 0545-858544. נמצא גם בצ'אט. מצוין. משלוחי המנות, אם הצטרפתם למשלוחי מנות הקהילתיים, אז ניתן לאסוף אותם מהקהילה בין השעה 11 ל-12, ויש לנו גם פה מקלט גדול, ואל תדאגו, אם זה לא מסתדר, זה יחכה לכם פה לאחר מכן. ולפני קריאת המגילה, אני רוצה להזמין את הרב דוד לומר תפילה לעת הזו. שלום, אנחנו לא האמנו, אבל עוד שנה אנחנו מוצאים את עצמנו מגיעים לפורים בעיצומה של מלחמה, ואני קורא את התפילה שהתנועה המסורתית וכנסת הרבנים הוציאו לעת המלחמה הנוכחית, ותקווה שהתפילה הזאת תביא ברכה ומזור לכולנו. אני מבקש מכולם בבקשה לעמוד פה איתנו וגם בבית. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, ואמותינו, שרה, רבקה, לאה ורחל,
הוא יברך את תושבי מדינת ישראל, החיים תחת האיום המתמיד של טילי הרס ומוות. הקדוש ברוך הוא יחזק את ליבם ואת כושר עמידתם בעת משבר עד יעבור זעם. יהי רצון מלפני יושב מרומים, שייתן עצה טובה בלב כל קברניטי המדינה, שידעו לנהל את מלחמת העם בתושייה, בהבנה ובחוכמה. אדוני צבאות, אלוהי מערכות ישראל, שמור נא על חיילי צבא ההגנה לישראל וחיילותיו, העומדים במערכה ביבשה, באוויר ובים, בחזית ובעורף, ועל כל כוחות הביטחון וההצלה. הצילם אלוהינו מכל צרה וצוקה ומכל פגע רע, ושלח ברכה והצלחה במעשה ידיהם. צאתם לשלום, ושובם לבתיהם לחיים ולשלום. אלוהינו שבשמיים, שים שלום בארץ ושמחת עולם לכל יושביה. ויקוים בנשי איראן ואנשיה נתקעים תחת מגף הברזל, הכתוב, והיה ביום ההוא נאום אדוני צבאות, אשבור עולו מעל צוואריך ומוסרותיך אנתק, כי הנני מושיעך מרחוק. והחודש אשר נהפך להם ולנו מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ויקוים בנו במהרה בימינו מקרא שכתוב, וישבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו, ואין מחריד, כי פי אדוני צבאות דיבר, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. ועכשיו אפשר לשבת, אנחנו נמשיך לקריאת מגילה, ואחריה אל תיעלמו מיד, להפך, תכינו כבר שיהיה לכם ליד איזשהו בקבוק לחיים, כדי שנוכל לעשות כוסית לחיים קהילתית לכבוד הפורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש 27 מדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות לפניו. בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים 80 יום. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול וביד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך. חור כרפס ותכלת אחוז בחבלבות וארגמן על גלילי כסף ועמודי שש
מיטות זהב וכסף, על רצפת פחת ושש ודר וסוחרת, והשלות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים, ואין מלכות רב כיד המלך, והשתייה חדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר למהומן בזתה אחרונה בכתב אבקתה זיתר וחרקס 17 סריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראה היא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויצוף המלך מאוד וחמתו בערבו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו כרשנה שיטה אדמת תרשיש, מרס מרסנה ממוכן, 7 שרי פרס ומדי, רואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו, אבתה ושתי המלכה, היא על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן, באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה. והיום הזה תאמרנה שרו פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי בזיון וקצף. אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו, וייכתב בתתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא, וכל הנשים יתנו יקר לבעליהן, למגדול ויד קטן. ויטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש סובל בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים אל יד הגה,
סריס המלך שומר אנשים ונתון תמרוקיהן והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה, שמו מרדכי בן יאיר בן זבדי, איש יהודי. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל ויהי אומנת הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה אב ואם והנערה יפת תואר וטובת מראה ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לא לבת והיא שמעה דבר המלך ודתו ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר אנשים ותיטב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו ויבהל את תברוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדעת הנשים 12 חודש כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הגיא סריס המלך שומר אנשים ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי ובחודש טבת בשנת 7 למלכותו ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר והנחה למדינות עשה ויתן מסעת כיד המלך ויקבץ בתולות שנית ומרדכי יושב בשער המלך אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה ואומנה איתו בימים ההם מרדכי יושב בשער המלך קצף בקתן ותרש 2 סריסי המלך משומרי הסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויוודע הדבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך.
גידל המלך אחשוורוש את המן. בן עמדת הגגי וינשאו וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן. כי כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמר עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצוות המלך. ויהי כי אמרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות יעמדו דברי מרדכי כי הגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו וימלא המן ויבז בניו לשלוח יד במרדכי לבדו כי הגידו לו את מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל יהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש על מרדכי. והחודש הראשון הוא חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור הגורל לפני המן. מיום ליום ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך ודתיהם שונות מכל עם. וידעתי המלך אינם עושים ולמלך אין שווה לניחם. אם המלך טוב יכתב לעבדם ו10,000 כיכר כסף אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל כנסי המלך. ויסר המלך את טבתו מעל ידו ויתנה להמן. בן עמדת הגגית צורר היהודים. ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך והעם לעשות בו כטוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון ב13 יום בו. ויכתב ככל אשר ציווה המן. אל פשטת פני המלך ואל הפחות אשר המדינה ומדינה ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד הרצים כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 לחודש אדר ושללם לבוס. פת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל עמים להיות עתידים ליום הזה.
הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדעת ניתנה בשושן הבירה, והמלך ישבו לשתות בהעיר שושן ארונה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה, מקום אשר תדבר ולפה מגיע אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספן, שק ואפר יוצא לרבים. ותבוא נערות 10 סריסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר לאתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווה על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא אתך אל מרדכי אל חוף העיר אשר לפני שער המלך, ויגיד לו מרדכי את אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן. לשקול על גנזי המלך ויהודים לעבדם, וכאשר נכתב הדעת אשר שושן להשמידם, נתן לו לראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא המלך יכנן לו ולבקש מלפניו על עמה. ויבוא האתך ויגיד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר לאתך ותצווה על מרדכי, כל עבדי המלך והמדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא למלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא מחת דתו להמית, לבן אשר יושיב לו המלך את שרביט הזהב בחיה. ואני לא נקראתי לבוא למלך זה 30 יום. ויגידו מרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תביא בנפשך למלט את המלך מכל היהודים, כי מאחרי שחריש היא בעת הזאת, ובאחרי ההצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביו תאבדו, וביודע הנה כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך לעשות כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, אבותי עצום כן. ובכן אבל המלך אשר לך דעת, וכאשר עבדתי ויבוא מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי חירות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בעיניו. ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מכרו את המן לעשות את דבר אסתר.
ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר, ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך, עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן ומרדכי חמא, ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח, ויבא את אוהביו ואת זרת אשתו, ויצלחיה להם המן כבוד אושרו ורוב בניו ויית, כל אשר גידלו המלך, ואת אשר ניסו על השרים ועובדי המלך. ויאמר המן לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה כי אימותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שווה לי, בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו בכל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח, ויטב הדבר לפני המן. ויט האב בלילה ההוא בדדה סנת המלך, ולהביא את ספר הזיכרונות רעים מקראים לפני המלך, וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על מתקן ותר שייס המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. היום המלך מנסה יקר וגדולה למרדכי על זה, ויאמרו נערי המלך שרתה לא נעשה עמו דבר. ויאמר המן ויאמר המלך מי בחצר והמן בא. ותר בית המלך חיצונה לאמור למלך לתלות מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא. ויבוא המן, יאמר לו המלך מה לעשות, והאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו לוי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביא גוש מלכות אשר עליו ישבו המלך בסוס אשר חבלה המלך אשר איתם, כתר מלכות בראשו,
ונתון הלבוש והסוס על יד איש ישראל המלך פרטנים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו קיבו על הסוס רחוב העיר קראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המלך להמן ושפט הסוס אשר דיברת בסכן למרדכי היהודי היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת ויקח המן ושפט הסוס ויבש את מרדכי וירכיבי רוחו בעיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו וישב מרדכי ישר המלך והמן יפתח אל ביתו אבל וחפוי ראש ויספר המן אשתו כל הבית אשר קראו ויאמרו לא חכמה וזרש אשתו אם מזרע היהודי מרדכי אשר לא תלתו לפניו חלו כי נפלתי בו לפניו עודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויבהילו אבי את המן אל המקדש אשר עשתה אסתר ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר מלכה ותינתן לך ומה בקשתך על חצי המלכות ותעש ותען אסתר המלכה ותאמר מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי ושאלתי ואני בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי כי אין הצער שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מיהו זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש צבוע יהב המן הרב הזה והמן נבעט מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חטא אליו הרעה מאת המלך והמלך שב לגינת הביתן אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפור ויאמר חבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם הנה עץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבה 50 אמה ויאמר המלך תלו עליו ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי וחמד המלך שככה
ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכו את בית המון. צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי הגידו אסתר מהו לו. ויוסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמון. וידונה למרדכי ותשם אסתר את מרדכי על בית המון. ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגלו ותתחנן לו להעביר את רעות המן ואגגי ואת מחשבתו אשר חישב על היהודים. ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב ותקם אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר אם על המלך טוב ואם מוסד חן לפניו וכאשר הדבר לפני המלך וטובו אני בעיניו. היא כותב להושיב את הספורים מחשבת המון בן המדתו האגוגי אשר כותב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך כי איכוכו אוכל וראיתי ברועו אשר ימסו את עמי ואיכוכו אוכל וראיתי באובדון מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכו ולמרדכי היהודי הנה בית המון נודעתי לאסתר ואותו תולו על הועס על אשר שולח ידו ביהודים ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך וחתמו בטבעת המלך כי כתוב אשר נכתוב בשם המלך ונחתום בטבעת המלך אין להושיב. ויגורעו סופרי המלך בידוהי בחודש השלישי הוא חודש סיוון ב13 בו ויכתוב ככל אשר סיוו מרדכי אל היהודים ואל האחשדרפונים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 27 מדינו מדינו ככתובו ועם כלשונו ואל היהודים ככתובו וכלשונו. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום בטבעת המלך וישלח ספורים ביד הרוסים בסוסים רוחבי הרחש האחשתרונים בני הרמוחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד להרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינו הצורים אותם תפונושים ושללום לבוז. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 הוא חודש אדר. פתשגן הכתוב להינותן דת בכל מדינו ג'לוי לכל העמים ולהיות היהודים עתודים ליום הזה להינוקם מאויביהם הרוצים רוחבי הרחש האחשתרונים יוסו מבוהלים ודחופים בדבר המלך והדות ניתנו בשושון הבירו. מרדכי בלבוש מלכות כלב ומרדכי יוסו מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת בחור ועטרת זהב גדולו ותכריך בוס וארג'מון והעיר שושון סוהל לו ושמחו ליהודים היותו אורו ושמחו וששון ויגור ובכל מדינו ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחו וששון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייהדים כי נופל פחד היהודים עליהם. ושנים 10 חודש הוא חודש אדר ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות ביום אשר סידרו והיהודים בשנותיהם ונכחו
אשר ישלטו היהודים המה ושונאיהם, נקהלו היהודים מעריהם, כל מדינות מלך אחשוורוש שוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, ואיש לא עמד לפניהם, כי נפל פחם על כל העמים, וכל שרי המדינות, והחשתר פנים והפחות, עושה המלאכה של המלך מנסים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך, ושם הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך בגדול. היכו יהודים בכל אויביהם, חרב והרג ואדם, ועשו בשונאיהם ירצונם, ובשושן אבירם. הרגו היהודים בעבד 500 איש, ואת פרשנדתה, ואת אלפון, ואת אספתה, ואת קורתה, ואת עדליה, ואת יריתתה, ואת קרמשתה, ואת יריתה, ואת תריתה, ואת פרצת 10 בני עמה. צורר היהודים הרגו ובפיזה לא שלחו את ידם ביום ההוא, במספר הרוגים בשושן אבירה לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן אבירה הרגו היהודים מעבד 500 איש, ואת שרי בני עמה בישר מדינות המלך מעשו מה שלתת נתנה, ומה בקשתך ותעש. תורה אסתר אמר המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים שבשושן לעשות כדת היום 10 בני המן. גם המלך לעשות כן, ותינתן דת בשושן 10 בני המן. ויקראו היהודים אשר בשושן, גם יום 10 לחודש אדר, ויבואו שושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם, ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו, ועמוד על נפשם, בנות יאהביהם, ברוך שונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם. יום 13 לחודש אדר ולא 14 בו, עשו אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו 13 בו, ו14 בו ולא 15 בו, עשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים הרי הפרזות עושים את יום 14 חודש אדר שמחה ושתה ויום טוב ומשלוח מנות. ישתרעו לכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים על כל יהודים אשר בכל מדינות מלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים, וקיים עליהם להיות עושים את יום 14 בחודש אדר ויום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון ושמחה ומעבר ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות האביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן המן בן המדתה הגגי צורר היהודים חשבים לאדם מפרפור וגורל לאומה ולאדם, ובבואה לפני המלך אמר בספר ישוב מחשבתו הרע אשר חשב היהודים על ראשו ותלו אותו ואת פניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים, שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת, וראו על ככה ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם ואל ממעליהם לא יעבור להיות עושים. שני הימים האלה ככתבם כזמנם בכל שנה ושנה. הימים האלה נזכרים ונעשים דור ודור, משפחה מדינה ומדינה, ועיר ועיר, בימי הפורים האלה לא יעברו בתוך היהודים בזכרם ורסות מזרם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים.
הזאת השני, וישלח ספרים אל כל היהודים. השבע, צרויה מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מלכי יהודי באסתר המלכה, וכאשר קיימו עליו של מעזרם דברי עצמו וזעקתם הר אסתר, קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויען וכל מעשה תוקפו וגבורתו, פרשה קבורת מרדכי אשר גילו המלך. הלוא הם כתובים על ספר דברי הימים ומלכי מדי ופרס. גדול היהודי ורצוי לראות בעמוק גדול שלו הכל זרות. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול היהודי ורצוי לראות אחיו, דורש לו ויעמוד ושלום לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הרב הקריבנו ואתה נתיננו, והנוקם את נקמתנו ואמתנו לכל אויבי נפשנו, ונפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע שושנת יעקב צבא וצדקה ירום קמיה את מרדכי תשובתה הייתה נתקתי שושנת יעקב תעלה ושמחה לראות נסיים עכשיו את התפילה ולאחר מכן הרמת כוסית. קדוש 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 אדוני צבאות מלוך והארץ כבודו.
ברוך כבוד אדוני כבודו. אמן, יהי שמי רבה ונורח לעולם לעולם נייד. לכו. אמן. הקדיש, ובהזדמנות הזאת נחשוב על כל המשפחות השכולות וליבנו איתם ומתפללים לחיזוק ליבם ונפשם. קדיש יתום, יתקדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא נברא חירותי ויעמיד מלכותי, וחייכון ויומכון וחיי את כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו אמן. ברח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי וקדשה ויברכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה ושפחתה ונחמתה דאמירן בעלמא וימרו אמן. יהי שלום הרב אמין שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל וימרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישבתיהם וימרו אמן. ותפילה לרפואה שלמה לכל הפצועים בגוף ובנפש. אז באמת, לחיים, אז אנחנו עכשיו נעשה הרמת כוסית קהילתית, אבל אני מבקש מכולם לשבת, כי הרמת כוסית כמו שצריך צריכה להיות עם דברי תורה. אז ניתן איזשהו דבר תורה קצר, וגם אתם פה איתנו, אני מקווה שמזגתם לעצמכם משהו קטן. אז באמת קודם כל ממנו האחיות ציון, אנחנו רוצים להגיד שאנחנו מתפללים על הנשמות של כולכם, ובאמת התפילות שלנו ירקיעו מרומים. פורים שמח. נתחיל שוב פעם בהודעות הקצרות. מחר בשעה 8:30 בבוקר באותו קישור בזום, זה אומר שאנחנו נגיע לקריאת המגילה, שחרית ב8:30, זה אומר שאנחנו נגיע לקריאת המגילה בסביבות 9:15. ואנחנו גם צריכים מניין כאן, אז מי שמעוניינים להגיע פה בלייב, בבקשה תעדכנו אותי עוד הערב. שוב פעם תזכורת לגבי מתנות לאביונים, להעביר אליי בביט או בפייבוקס עד מחר בשעה 10 בבוקר. דיוק לגבי המשלוח מנות הקהילתי, הסתבר שיש משלוח מנות לכל חברי וחברות הקהילה. אז מחר בין השעות 11 ל-12 תבואו, תאספו סט הבדלה ממותג של קהילת מורשת אברהם, ובאמת עם הרבה הפתעות טובות, ותודה רבה לוועדת פנים שהובילו את המהלך הזה אחרי הרבה שנים בלי. בשבת, עם כל ההזקות. בעצם בהזקה הראשונה, הייתי עם הבנות אצל ההורים שלי, וכשהגיעה ההזקה,
ירדנו למקלט, ולא מצאנו שום דבר לעשות, ופתאום מצאנו משום מקום חבילה של קלפי מלחמה. חבילה של קלפי מלחמה, אז אורות הוציאה אותה, והתחילה לשחק עם אמא שלי, עם סבתא שלה, מלחמה. ואני לא יודע מי פה שיחק מלחמה בזמן האחרון, אבל בוא נגיד שזה העביר את כל הזמן שהיינו במקלט. ואז כשיצאנו מהמקלט, אז אני לקחתי את החבילת קלפים של אמא שלי והמשכתי במקומה את המשחק. ואז כעבור שעה הייתה עוד אזעקה. אז ירדנו בחזרה למקלט, ואמא שלי לקחה את הקלפים שלה והמשיכה את המשחק. כשיצאנו מהמקלט כבר הפסקנו. ואז בערב, לפני שהאורות הלכה לישון, היא אמרה לי, אבא, אבל לא סיימנו את המשחק מלחמה. אז אמרתי לה, כן, יש קטע עם מלחמות, קל להם להתחיל, אבל קשה להם להיגמר. ובאמת, אנחנו פה בחג הפורים, וקל לחשוב עם כל הסיפור של המגילה, שחג הפורים זה חג של מלחמה, כי באמת יש מלחמה בסוף. אבל חג הפורים הוא היום טוב שקבעו לעצמם היהודים לאחר שנחו מאויביהם, לאחר שהצליחו לעבור את המלחמה ולהסתכל אחורה ולהגיד, באמת הייתה לנו אורה ושמחה וששון ויקרא. חג הפורים הוא הרגע שבו אנחנו מתמסרים למנוחה, ומתוך המנוחה אנחנו יכולים להגיד שירה, לצאת במשתה, לפגוש איש את רעהו. לצערנו, אנחנו פוגשים את החג הזה השנה בעיצומה של מלחמה. אבל גם בעיצומה של מלחמה, ואפילו בין אזעקה לאזעקה, אני רוצה להזמין כל אחד ואחת מאיתנו, פה או בבית. תמצאו לעצמכם את רגעי המנוחה. תנוחו מתוך הבלגן הזה, שפתאום נפל עלינו משמיים, וכל פעם ממשיך לאיים עלינו וממשיך להפתיע אותנו. אבל בתוכו יש לנו כל כך הרבה חוסן, כל כך הרבה תקווה, כל כך הרבה מעשים טובים להתעלות בהם, להיבנות מהם. אז בואו ניתן לעצמנו 24 שעות, שבהם אנחנו נחים במה שיש לנו, ואנחנו שמחים במה שיש לנו, ואנחנו משתפים את מה שיש לנו, ומי שיש לו ממ"ד בבית, ומי שיש לו מקלט בבניין, ומי שרצים למקלט של השכנים, וכולנו, כל אחד במקומו וכל אחד בדרך שלו. בואו ניתן לעצמנו כוס אחת או שתיים, או כמה שרוצים, של מנוחה ושל שמחה בתוך כל הימים האלה. לתת לעצמנו מקום לצמוח ממנו, לשמוח ממנו, והלוואי שנדע להמשיך להרים כוסית לחיים גם בימים שמחים ושל מנוחת עולמים. שבת שלום. זה לא שבת. חג פורים שמח ולחיים לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בבקשה, נדיה עכו, צהלה ושמחה, יחד ולכבודך.